לוקח נפשות חכם. אומרים רבותינו, מי זה נפשות? הם אלה הילדים שאתה הבאת בעולם. זה הנפשות שלך. זה הנפש שלך. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. כמה הורים התוודו בפניי? בן שוק, אתה יודע כמה הורים התוודו בפניי? שהילד נהרג בקרב, האמא הרגישה את זה? בלי שידע? בן שוק, אתה יודע כמה? בנוש? אתה יודע כמה הורים העידו בפניי בסוכת אבלים? הייתי בסוכת אבלים עם אור מימון לפני 6 או 5 שנים. באזכרה של איזה חיילת שמתה, נפטרה מהסרטן. אמא שלה גרה בסן פרנסיסקו, והיא עשתה את האזכרה במושב התענך, אם היה איתי מאור מימון. יצאתי מהשיעור, כולם קצינים, מג"דים, כולם סגני על... מה, שם משהו, הייתה ילדה מאוד באמת מיוחדת. ואני אוהב, אני אוהב את החיילים שלנו, אני אוהב את חיילי צבא הגנה לישראל מאוד. וכשיצאתי משם, אז בא לי, דיברתי על איזה נושא רגיש, אנשים בחו והתחזקו, אי אפשר לתת גם רגש בלי פצצות לפנים, צריך לשלם. יצא לי איזה מישהו שם ואמר לי, אשתי יכולה לדבר איתך בנפרד? אמרתי לו, תשמע, תתאם, בוא תהיה איתנו שככה... אמר, היא לא רוצה להגיד לך משהו אישי. היא רוצה ללמד לך משהו לשיעורים שלך. אמרתי, מכל מלמדי, השכלתי מה זה, ברור מה. המשנה אומרת, באבות. אז היא באה ואומרת לי, שתדע לך, אישה לא מרגישה את הגבר תמיד. ואני אומרת את זה בתור אישה, ואני אומרת את זה בתור אימא לילדה שיש לה, היה לה גבר. אמרתי לה, אוקיי. אחים לא תמיד מרגישים, לפעמים הם לא מרגישים בכלל. אבל אמא תמיד מרגישה את הבן שלה. אמרתי לה, ומה הכוונה שלך? היא אומרת, היה מבצע לפני 7 שנים. איזה מבצע היה? 7, 8, לא צוקי. עופרת יצוקה. אמרתי לה, כן, אני זוכר. היא אומרת, יומיים, הם כבר אמרו לו מראש, לא היה סמארטפונים כמו היום וזה, אתה יודע. הם אמרו מראש שהם סוגרים טלפון ונכנסים שהם יוצאים אם ידליקו. טלפונים נשארים בשטח. היא אומרת, לא בלילה הראשון, בלילה השני או בבוקר השני, יום למחרת, היא אומרת, בבוקר הלב שלי התכווץ. הרגשתי ככה, לא היה לי אוויר. בעלי אמר לי, את בסדר פלונית? אמרתי לו, לא. מה יש לך? את חיוורת, בסדר? אמרת, תביא לי כוס מים. היא אומרת, הנה בא לי פה, יעיל. הבאת לי כוס מים? הוא אומר, הבאתי לה כוס מים. ואחרי 10 דקות, מה אמרתי לך? תספר לו. לא, תספרי לו, את רצית לספר לו. אמרתי לו, תכין סוכת אבלים. הוא אמר לי, איזה סוכת אבלים? תכין סוכת אבלים. אל תגידי את זה! פלוני, הלך הילד. הלב של אמא אומר, הוא לא יחזור יותר. זהו, נתנו אותו למען המדינה. זה... אין ילד. היא אומרת, הרב, תשאל אותי מה היה. אמרתי לה, אני לא שואל. ותשאל, מה היה? אחרי כמה שעות דפקו לנו בבית קצינים. אמרתי להם, זה בסדר, אני יודעת, הלך לי הילד. הם בחו, אני הרגעתי אותם. אמא מרגישה, דסלי. אמא מרגישה, אהוב שלי. הורים מרגישים ילדים. אבל אתה רוצה לשמוע מה זה הדור האחרון? אמרה תורה, הוא לוקח נפשות, ולוקח נפשות חכם. שבדור שהחוכמה תתרבה ויגדלו החוכמות והמסורות והמסורות יהיו אנשים בגדר טיפשים וטיפשות, פתאים, כסילים, שאת נפשות ילדיהם הורסים ואינם מקרים. יבוא דור שאבא כבר לא ירגיש את הבן שלו, אמא לא תרגיש את הבן שלה, כבר לא אכפת להורים מהילדים.
הוא לא מרגיש הלך, לא הלך, יחזור, לא יחזור, דואג, לא דואג, לא מעניין אותו. והוא בעצמו ירוס את הנפשות של הילדים שלו. אבל מי הוא החכם? לוקח נפשות, לוקח את הבן שלו לשיחה 10 שעות, לוקח את הבת שלו לשיחה 3 שעות, לוקח את הילדים שלו לטיול, מראה להם, דבר איתם, מסביר להם, צוחק איתם, זורם איתם, מזרים אותם. זה לוקח נפשות חכם. הבאתי לכם היום רק כיוון אחד בפסוק, על חינוך הילדים והורים. יש פה 800 כיוונים. תבינו מה זה ספר, אחד פסוק אחד מתוך ספר, יש פה 800 שורים על הפסוק הזה.